שבי סדיו ג'. למדנו במשנה שלנו שאם יש לו שלושה אילנות בבית סיעה והם רואים לעשות כיכר דבילה של שישים מלא, חורשים כל בית סיעה בשבילם. עוד נושא הגמרא הביאה, שאדם שקנה שלושה אילנות בתוך של חברו והם במרחק של מטה עשר לבית צאה, אז הוא קנה גם קרקע. ונחלקו שם רבו שמואל. רב אמר בעשויים צובה, או צובר, היינו בצורה של חצובה, בצורה של סגול. רק אז הוא קונה קרקע. <coughs> ושמואל אמר שהוא קונה קרקע גם בעשויים שורה. אז על זה אמר רבי יוסי, פה אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם. אמר רבי יוסי, תמן, התאמרת. כל מה ששמואל אומר שגם אם הם עשויים שורה, הוא קונה קרקע, זה תמן לגבי עצם קניית קרקע. אבל כה, אצלנו לגבי לחרוש את כל הבית הבצע, לא התאמרת. למה? כיוון שעץ, כל אילן בעצם הוא יונק 25 אמה. 12 וחצי ימות לפה, 12 וחצי ימות לפה. אז כשזה עומד בצורה של צובר, השניים העליונים יונקים. כל אחד 25 וזה 25, הם יונקים בעצם 25 על 50. והעץ השלישי שהוא למטה, הוא גם יונק 25 על 25, אז כבר הקלו לחרוש את כל הבצעה בשבילם. אבל אם זה בשורה, לא יקלו. ככה סובר רבי יוסי. אמר רבי יונה, אפילו אוכי איתמרת בקרובים. גם כאן, גם לגבי לחרוש כל בצעה בשבילם, שמואל יגיד שאם הם עומדים בשורה נחוש כל בציאה בשבילם. ולמה? כי בגלל שהעצים קרובים אחד לשני, אז התפשטות השורשים שלהם הולכת לכיוון הפתוח יותר. זאת אומרת, יש לך שדה של חמישים הלכים ומישים עמיו, ויש לך שורה של אילנות, של שלוש אילנות, אחד אחרי השני, כיוון שהעץ לא יכול מספיק לנוק בינו לבין העץ של חברו. הוא מתפשט לכיוון השני, 25 אמה לפה ו-25 אמה לפה, ואז הוא ממלא את כל החמישים אמה, ולכן התירו לחרוש את כל הבית 50 אמה בשבילם. זה חידוש גדול, וכל השלושת האמוראים לקמאן באים וטמאים על רבי יונה. אמר לו רבי מנה לפי דבריך ואם מקרובים, אז והר תנינה שצריך שיהיה מינימום מרחק כדי שיהיה הבקר עובר בכליו. 400. כי אם זה יותר צפוף מארבע אמות, אז אני אומר, זה עומד להיעקר. למה? איתך עמי, בשעה שהבקר עובר בכליו, אז אתה אומר, השורשים מבינים והם מהלכים מן הצד. ובשעה שאין הבקר עובר בכליו, אין השורשים מהלכים מן הצד. גם תגיד, שאם זה מדי צפוף, אז השורשים יונקים מהצד, מהמרחב, איפה ש... לא בין אילן לחברו, אלא משני הצדדים האחרים. רבי אליעזר שאל, מזו לזו שש עשרה. בין אילן לאילן הם יונקים במחק של 16, שזה בעצם שלוש אילנות בשורה בתוך 50. ולצד 25? רב שמואל בר יצחק באי. מה יקרה אם שלושת האילנות היו נתונים בצד הגדר, שהגדר היא לתוך עומק הקרקע? אז גם תגיד חורשים כל בית סיעה בשבילם, כי כיוון שהם לא יכולים להתפשק ולינוק לכיוון הגדר, הם כולם יונקים לצד ההפוך 50, המה? זה גם תמוה. אמר רב יוסי, הוא שואל תמיהה רביעית, אם באי ניתן להם ארבעה בית סיעה, ארבעה סיעה. אם אתה אומר שיש לך בית סיעה, עם הרבה הרבה אילנות צפופים. אז אמרנו שלא חורשים כל בית סיעה בשבילם, כי זה בנה שזה צפוף מדי. למה? תגיד סיעה מכאן וסיעה מכאן, סיעה מכאן וסיעה מכאן. תן להם לחרוש חמש, את כל חמש בתי סיעה האלה. כך ריגשו כולם על רבי יונה, עד כאן פרשת פריים על פי החזון איש. רבי ירמיה ביי. רבי ירמיה חוזר למשנה שאמרנו שאם אין שלוש אילנות בבית סאה, אז לא חורשים כל בית סאה בשבילן, אלא מה? תחתיהן וביניהן כמלוא ההורה וסלו. אז רבי ירמיה ביי. שלפעמים יוצא שלגפן אחד לעץ אחד אתה נותן יותר משלוש אילנות. מה קורה אם הייתה גפן אחת מודלה על גבי שטח של שתי בתי שאה, שתי שאים. אז את חורש קרקע שתחתיה, וקרקע שחוצה לו לא מלוא העורב עשה חוצה לו. לא. אז זה יותר משלוש אילנות. כך הוא מטמיע באיסור שני פרקים הראשונים. הכוונה לגבי האיסור של שני הפרקים היינו שבשדה האילן התירו עד עצרת, ולא כמו שדה הלבן שעד הפסח בלבד. הנושא הבא. אתה אומר, אנחנו נגרוס על פי גרסת הרש סיריליו, אילן מלמעלה. חורשים בו מלמטה. אם השדה נמצא בצורה של מדרגה, ויש אילן בחלק העליון, אז אתה אומר שחורשים גם בחלק התחתון, בשבילו. ואילן מלמטה חורשים בו מלמעלה. אז ניחא אילן מלמעלן חורשים בו מלמטה, כיוון שהשורשים מתפשטים. אבל אילן מלמטה חורשים בו מלמעלה? הרי שם למעלה אתה לא מגיע לשורשים, הרי השורשים עמוקים יותר. עונה גמרא זה לא קושייה, נשמעי נמין הדה. נלמד את זה מהמשנה במסכת בבא בתרא. שם אנחנו עוסקים בסוגיה שצריך להרחיק את האילן מן הבור כדי שהאילן לא ייכנס לבור ויזיק לו. מרחיקין את האילן מן הבור 25 וחמש אמות. ותניה עלה בברייתה, בין מלמעלה ובין מלמטה. ואם אתה תרצה לבוא ולהגיד לא, זה לא ראייה אם נאמר שמה הכוונה בברייתא בין שהאילן למעלן למטה. ומה בן והבור למטה. מה זה בין מלמטה שהאילן והבור מלמטה. אבל באמת אם האילן למעלה והבור למטה, שורשים לא יגיעו לבור. ואותן היא מפרש בברייתא. אילן מלמעלן והבור מלמטן, אילן מלמטן והבור מלמעלן. אז ניחא המשפט שאתה אומר אילן מלמטן והבור מלמטן, השורשים הולכים. אבל אילן מלמטן והבור מלמעלן זה תמוה, ודרך השורשים לעלות מלמעלה? אז מה תוכיח מכאן שבכל אופן כן, ולכן גם לגבי שביעית חורשים בשבילה את השדה בשנה השישית. אמר רבי חנינה, לא, אל תשווה את הסוגיה של שביעית לסוגיה של הרחקת הבור מן השורשים, להרחיק את האילן מן הבור. אמר רבי חנינה, לא מפני השורשים, שורשים לא יגיעו אל הבור. כאשר הבור נמצא מלמטה. אלא, זה בעיה אחרת, שאין עושין עפר תוכח ואין מלכין הרעיטו של בור. במקרה כזה, שהאילן נמצא מלמטה והבור מלמעלה. השורשים של האילן לא יגיעו אף פעם לבור. אבל מה, הם יגיעו אל מתחת לבור. וכיוון שהם נמצאים מתחת לבור, הם עושים את האפר של הבור, אפר תיכוח, ולכן הם מקלקלים. זה מילא, זה לא דומה לשביעית, ובשביעית באמת יהיה תמוה. איך אפשר יהיה לחוש בחלק הלמעלה כאשר האילן הוא מלמטה? עתה עובדיקו מרב יוסף, שהיה פעם סיפור שהיה אילן למטה, ורצו לחוש בחלק העליון. אז הוא אמר, יחידי הוא הטענה של הביתה שמתיר לחוש בחלק העליון, ולא שמחינן עלוי. למה זה יחידי ותעני עליו? רב שמעון אומר, כשם שאמרו מלמעלה, כך אמרו מלמטה, אבל חכמים חולקים עליו, ולכן לדעת חכמים באמת יהיה אסור כשהקרקע מלמעלה. עד כאן דף ג'.